לא משנה מה יקרה, אני אשמור עליך. אני הולכת להיכנס בך כל כך חזק. עד שלא אשאר ממך כלום. בדמות האמת, עונה חדשה, בקרוב, בהוט 3, בהוט VOD, וגם בהוט פליי, הוט, הבית של היצירה הישראלית. This that puts a kiss to bed, I got millions, I got riches building in my DNA.